שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקאפט 2 ישראלי, והשחקן הישראלי שלכם הוא פליילינג בתור הזרג הירוק והיריב שלו, הוא קאפקייק בתור הטרן הסגול, וזהו משחק במסגרת המפגש בין נבחרת ישראל לבין נבחרת דנמרק בסטארקאפט 2. אנחנו משחקים פה במסגרת גביע האומות של קלן בייס. אנחנו בקרב על המקום השלישי, כן, נבחרת ישראל הגיעה לחצי גמר הטורניר הזה, בו יפסיד לצ'כיה, אבל אנחנו משחקים בו עכשיו נגד דנמרק, והמנצחת תקבל את המקום השלישי המכובד מאוד בטורניר הזה. גם המקום הרביעי זה מאוד מאוד מכובד בטורניר עם הרבה מאוד אומות לאחר שצלחנו את שלב הבתים, אבל אנחנו עדיין פה בקרב על המקום השלישי. אפילו אם לא נזכה בכל הטורניר, אנחנו רוצים את המקום השלישי גם כן. ופליילינג עכשיו פה מייצג את נבחרת ישראל. אנחנו רואים פה את האקסטרקטורטי קטן הזה. מטלופוליס היא המפה, כפי שאתם רואים, זרג נגד טרן, קרוס פוזישנס, זוהי לדר מטלופוליס, למעשה זאת אומרת שהמיקומים הקרקעיים, סליחה, המיקומים ההתחלתיים של השחקנים יכולים להיות קרקעיים קרובים, דבר שזרגים לא אוהבים בכלל נגד טרן, ואנחנו שמחים שזה לא מה שקרה לפליילינג הפעם. קאפקייק בחייתו עכשיו הולך פה על החסימה למטה, חסימה הרבה יותר מהירה עם שני בניינים, הסקאוטינג דרון לא יוכל להיות לבסיס שלו, אלא אם כן יהיה לו איזושהי שאיפה שלה כלשהי, ונראה מה הוא יעשה עם זה. יש כמה אופציות. ברמות הגבוהות השחקנים לרוב מתרחבים לאחר שהם עושים את החסימה הזאת, אחרי לחץ של שני ברגסים על זרג סטנדרטי לרת משחק, אבל ברמות הנמוכות יותר יכול להיות שהוא עושה את זה כדי להחביא כאן משהו, הוא לא רוצה לתת לזרג לעלות לבסיס, אולי הוא רוצה ללכת על גז שני מאוד מאוד מהיר לפני שהמרין יצא, אולי הוא רוצה ללכת על רעש כלשהו עם הרבה ברגסים למעלה, נהיה לצחקות ולראות, אבל לא, בינתיים הוא עושה הכל סטנדרטי, מרין ואורביטל קומנד בדרך, והדרון הזה עכשיו לא ישמח לגלות שהוא לא יכול לעלות לכאן למעלה בכלל. מצד השני של המפה יש לנו פה את פליילינג עם ההצ'רי, דבר ראשון ספונינג פול בדרך, אקסטקטור עכשיו מסתיים בדיוק, ודרון שפשוט נאלץ לחזור הביתה עם כמה מינרלים בפה מהנטשורל של היריב, אבל לא יכול לעשות שום דבר מעבר לזה. וכן, יש לנו כאן את הגז השני, פריינר השנייה מוקדמת של קאפקייק. המרין הזה עכשיו נשלח לכאן כדי לחכות לכל אוברלוד שיבוא, וזה אומר לנו דבר אחד, ופשוט קאפקייק הולך עכשיו על הטכנולוגיה, וכאן נראה פקטורי מונח, הנה הוא כאן למעלה. הפקטורי הזה מצביע על איזושהי טכנולוגיה מהירה של קאפקייק, שני ריפיינריז לפני הפקטורי, כנראה אומר שנראה כאן במקן סטארפורט מהיר. נעלה צחוקות ולראות פליינג בחינתו עכשיו ממשיך לראות לו את הגז בשמחה, נראה מה הוא יעשה כשיהיה לו 100 גז, זה מאוד מאוד קריטי אם הוא יוריד את הדרונס מהגז שלו או לא, והוא מוריד אותם, הוא בהחלט מוריד אותם, וזה אומר שהוא יתחיל לחקור את הספיד לזרלינגס ולא יהיה לו יותר גז ללר בקרוב. יש לנו כאן גם כן אגרסיביות של קאפקייק עם בונקר מקדימה, אבל זה לחץ מזויף לחלוטין, כי אין לנו מרינס באזור, כן? כאילו בונקרים לבד לא יכולים לנצח את המשחק, אבל הוא שם פה בונקר קטן, רצה להלחיץ טיפה את פליילינג, גרם לדרונז האלה להשיג רק מינרלים לרגע אחד. קאט, מצד השני של המפה, יש לנו באמת שני סטארפורטים, וזרק אומר דבר אחד, טו-פורט בנצ'י, הכוונה היא שאנחנו נראה פה שני סטארפורטים, שניהם יצרפו לעצם טק-קלאב, והבנצ'יז יתחילו לצאת, וזהו בילד שטרנים היו עושים נגד זרג, בימים המוקדמים יותר של סטארקראפט. מאז הם הולכים על בילדים שונים לחלוטין, אבל אנחנו עדיין רואים את זה כאן, וכפי שאתם רואים גם כן, חבורה של זרגלים של פליינג הולכים להתקדם קדימה לכאן ולראות מה הם יכולים לראות אצל היריב שלהם, מה הם יכולים לראות, אם יש כאן אקספנשן, אם יש כאן איזשהו בניין טעים שהם יכולים לתקוף ולחסל, אבל יש לנו כאן הליון למעלה. אם הם יראו הליון זה כבר טוב, הם יודעים שיש פקטורי ואין אקספנשן, אז פליילינג צריך להניח שהיריב שלו הולך פה על איזושהי טכנולוגיה, ובהחלט אנחנו נעלה צריך לראות מה הוא עושה. הספיד לזרנינג בדרך, אנחנו רואים גם כן שהביינינגנס בדרך, למה אין לנו סאונד? וואי, אני ממש מצטער על זה, אני ראיתי את הסאונד קודם. אז פספסנו 6 דקות של המשחק עם סאונד, היה קשה מאוד לשדר את המשחק הזה בלי סאונד, עכשיו אנחנו נקשיב לו ונהנה ממנו יותר. הליון יוצא כאן, מנסה להשיג קצת מאפ קונטרול שיטה במפה, מנקה את הזלנגה טאוורס, מונע מהיריב שלו לראות מה קורה, וזה הולך להיות מאוד מאוד אפקטיבי כשהבנצ'יז האלה ייצאו. שני בנצ'יז בדרך, ואנחנו עדיין לא רואים קלוק לבנצ'י, אבל זה יהיה כל כך אפקטיבי, כי פליילינג עדיין ללא לר. יש לו פה ספיין קרולר מקדימה, והוא פשוט מאוד צריך להתכונן עכשיו לכל הדברים האפשריים. הוא ראה את ההליון, הוא צריך להיזהר מאוד מהתקפה של הליונס עם בלו פליים וכדומה, ו
צריך להניח כמה ספיינקרולרים וכדומה, וזה מה שהוא עושה, באמת מניח פה ספיינקרולר מלכה כדי למנוע ממנו של הבסיס, מתכונן עכשיו להליונס שלא באים על הר בדרך, והנה הם יוצאים, פספסתי אותם? הנה הם יוצאים. הבנצ'יז יצאו, שני בנצ'יז, והזרניז ראה אותם פה עכשיו. פליילינג יודע שיש בנצ'יז בדרך אליו, הוא בונה פה עכשיו ארבעה בנינגס, כנראה מקדימה. המלכה שלו כאן, שתי המלכות כאן ביחד, ושתי המלכות אין לה אנרגיה לטרנספיוז, וזה רע מאוד. המלכה שלי יכולה ליפול, המלכה השנייה יכולה ליפול, הבנצ'יז בריאות, הבנצ'יז הזאת נופלת, בנצ'י אחת בלבד נגד שתי מלכות, ושתי המלכות מאוד בצעות, ושתי המלכות שלו נופלות, ועכשיו יש לו כאן הצ'רי שהופכת ללר, וספיינקולרים בלבד, ונופים דבר שיכול לראות על הוויר עכשיו לקדימה. אנחנו לא רואים את הבנינגס האלה, דמיינתי אותם איפשהו, אני לא יודע בכלל, אני מצטער שפספסתי אותם, אבל המלכות כאן נפלו, הבנצ'ית כאן למעלה, תוקפות פה את הדרונס, וזה מצב לא נעים בכלל. בינתיים דרונס נבנים, מלכות נבנות כרגע, מלכה אחת כאן יחידה נגד בנצ'י פצועה, יהיה מאוד מאוד קשה. הזרניז עכשיו נאספים כאן מקדימה, עוד בנינג בדרך, ואם מצליח לפרוץ הכסף על הבסיס של הריף שלו, מלכה עכשיו בסדר מצליחה להבריח את הבנצ'י, הבנצ'י סוגה לאחור. בינתיים בנצ'י שנייה אבל מגיעה לכאן, ובנצ'י ביחד הוא עכשיו נגד הדרונס. בינתיים מקדימה הבנינגס רצים כאן, ושני בנינגס נופלים כאן לבנצ'י לפני שמגיעים עכשיו מתפוצצים בסבלגלו, סבלגלו לא נופל עכשיו, בנינג נופל מגיע, סבלגלו עדיין בחיים, זרניז האלה נדסים לסגת לאחור. בינתיים כאן על תשיר פלנינג יש לנו פה שני בנצ'יס שתופים לו את הלר, יש לו ספור קרולר בדרך כאן למטה במינרל ליין שלו, ועוד מלכה שהולכת לצאת מכאן. מלכה כאן לא תיבנה, היא תצא, היא תיפול ברגע שהיא תצא. בינתיים עוד שני בנצ'יס יוצאות, הוא לא מפסיק לייצר בנצ'יס הבן אדם הזה, יש לו תוכנית לעוד משהו? לא, פשוט מאוד הולך על בנצ'יס. הנה התוכנית שלו, קומנד סנטר בדרך, עוד ברק גם כן בדרך, ועכשיו 3 בנצ'יט, 4 בנצ'יט כאן למעלה, ופליינג איך מנס לסגת באחור. הוא יודע שיהיה מאוד מאוד קשה לבנצ'יט האלה, אין קלוק, אבל בנצ'יט זה יחידה עם DPS מטורף, הם עושות נזק, הרבה נזק ומהר. והמלכות עכשיו כאן, שני מלכות בלבד, בינתיים ספור קרולרים האלה הולכים לנסות להבריח, עוד שם צריכות להיזהר, מלכות צריכות להיזהר, מלכה אחת נופלת כאן, מלכה נפגעה לאחור, וזה המלכה עם פחות אנרגיה, המלכה עכשיו צריכה להיזהר גם כן. מלכה עם 3 בלבד, ספור קרולר כאן מקדימה הולך ליפול לבנצ'יט, מלכה נופלת גם כן, ופליילינג במצב לא טוב בכלל, יש לו ספור קרולרים בלבד, הולך לקדם אותם קדימה עכשיו. הבסיס ההצ'רי האחרונה שלו עכשיו תחת אש של בנצ'יז, זה פשוט מאוד נזק מטורף שבנצ'יז בוסטן יצאו את טיפול, האם הספור קרולרים הצליחו להציל אותה, ספור קרולרים מנסים עכשיו להציל אותה, מנסים לתקוף, וההצ'רי נופלת. פליילינג נשאר עכשיו עם 700 מינרלים, יכול לבנות הצ'רי נוספת, אבל המצב הכלכלי שלו פשוט נוראי. ג'י ג'י של פליילינג. כן, קאפקייק מנצח את המשחק הראשון בסדרה הזאת ועולה ל-1-0. עולה ל-1-0, ישראל נגד דנמרק, גביע האומות של קלן בייס, הקרב על המקום השלישי. קאפקייק 1, פליילינג 0, מיד נעבור למשחק מספר 2 בסדרה הזאת.